בוקר של חגיגות יום הולדת לניקיטוש. אז אתמול, שזה היה 27 לאפריל, אז ניקיטה חגג יום הולדת 28. עכשיו הוא בגילי. אני גדולה ממנו כולה בחצי שנה, אבל אני תמיד כזה מסתלבטת עליו, כזה, אני גדולה ממך. אז אתמול הוא לקח יום חופש מהעבודה, והוא כזה היה בבית, נח, שיחק במחשב, עשה את מה שהוא אוהב לעשות, ואני לא הייתי בבית, הייתה לי עבודה בחוץ, בתל אביב, ובלי קשר קבענו לחגוג את היום הולדת שלו יום אחרי, ככה בערב נחגוג עם כל החברים שלו, ניפגש כזה במסעדה, נשב, נוחה, נהנה, ועכשיו אנחנו הולכים לעשות מבשלים ממיכל, ואני רוצה שנספיק את זה כמה שיותר מהר, כי האמת שעכשיו ניקיטה הלך לאוניברסיטה, יש לו לימודים היום, והוא אמור לחזור עוד איזה כמה שעות. ושאלתי אתכם באינסטגרם שלי בסטורי, מוזמנים לעקוב למי שרוצה, שתעזרו לי כאילו איזה עוגה להכין לניקיטה, כי הוא אמר לי בוודאות שהוא לא רוצה עוגת מוס, ואתם אמרתם לי מיליון רעיונות של עוגות. אז הוא אומר לי כזה כל מיני שמות של עוגות, ואז כשהוא אמר עוגת גזר, זה היה נשמע לי קצת יותר מודגש מהעוגות האחרות. אז אמרתי, הוא רוצה עוגת גזר. אני בטוחה שהוא ישמח אם אני אכין לו כל עוגה, אבל עוגת גזר עדיין לא הכנתי, ואם ניקיטה רוצה, אז יאללה, הוא יקבל. ומצאתי מתכון, מה זה קל, כאילו, ליטרלי, עוגת גזר בחמש דקות הכנה. גרל, וואט? זה הולך להיות מהר. פיפי, רשום כאן שזה עוגה לעצלנים ללא מיקסר. המתכון הזה של ניקי בניקי בי. אז יאללה, בוא נתחיל. מה שאני צריכה זה ארבע ביצים בגודל לארג'. וואו, זה נראה לי too much האמת, אבל בסדר, אם זה מה שצריך, אז אני לא אתנגד. 200 גרם סוכר, שזה בעצם כוס. אין לי חד פעמית. לא, הנה, מצאתי. אני פשוט, כמו שאתם יודעים, מעדיפה רב פעמי, אבל אם כבר יש, אז בוא נשתמש. אז נמלא את הכוס הזאת בסוכר לבן. איך אני אגיע לשם? עם כיסא. הופה. ווואלה. הדבר הבא שצריך זה תמצית וניל. הנה, ייי. ו-150 מיל שמן, שזה קצת פחות משלושת רבעי כוס. בטח מתכוונים לשמן כזה, קנולה. יש לי את זה, שזה כאילו מודד את כל המיל. אז אני צריכה עד לכאן לשים שמן. וואלה, אני מרגישה כאילו כמו איזה מכשפה שעושה שיקויים. אומייגאד, זה נראה כמו פיפי! פיפי! חרטטני! סתם. והדבר הבא... גזרים, מן הסתם. כדי לעשות עוגת גזר, צריך גזר! קניתי מראש גזרים. צריך ארבעה גזרים גדולים, שזה בערך יוצא שתי כוסות. מה? אוקיי. ואני עכשיו צריכה 100 גרם אגוזי מלך גרוסים, שזה יוצא כוס. אז גם קניתי כמובן הבאסה שלא מצאתי גרוס, מצאתי כלופים, אז אני אצטרך לשבור להם את הצורה, ככה שיהיו קטנים קטנים. אני לא אוהבת להשתמש בחד פעמי יותר מדי, אני מעדיפה תמיד רב פעמי. אז יש לי רעיון, אני אקח את הכוס השקופה הזאת שהיא רב פעמית, אני אנסה להעתיק את הכמות לכוס הזאת. אני צריכה לשפוך לכאן כוס שלמה 100 גרם של אגוזי מלך. בא לי אחד לאכול, אני אוהבת. נראה לי זה מספיק. אני צריכה 210 גרם של קמח לבן, ונעשה אותו דבר. בבקשה. זה יוצא כוס וחצי של קמח. אוקיי, גרל, אוקיי. או, וואו, שאני לא אלכלך. אחרי זה אני מנקה את זה. כמו שאתם רואים, נראה לי זה יכול לצאת לי כוס וחצי אם אני אמלא הכל, כי הסתכלו. כי הסתכלו, הכוס הזאת יותר גדולה מהכוס הזאת. זה יוצא כמעט כוס וחצי, כזה כוס ושליש. אוי, לא. זה מספיק קמח, לדעתי. אני צריכה אבקת אפייה. הנה! ואחרון חביב שנסע לתל אביב, קינמון. וואו, אופה! יש לנו כאן קינמון טחון. טחון! כמה כסף יש לו? מה זה, הוא עשיר? סתם, לא מצחיק. יאללה, בוא נתחיל.
אפריל. אני באנרגיות היום. קמתי בתחושה שבא לי שניקיטה יאהב את העוגה, ויותר מזה בא לי לבשל, כאילו לאפות. אופי ממיכל. אז יאלו, שיאללה לך הביתה מוטי, שלום ותודה, ואל תתקשר אליי, אני לא עונה. בוא ננקה את זה כבר עכשיו, את הלכלוך הזה. יאללה. הדבר הראשון שצריך לעשות זה לקחת קערה ולשבור את ארבעת הביצים שלנו לתוכה. ושתיים, שלוש, וארבע. מרנין חושים. לקחת את הכוס סוכר שלנו ולשפוך הכל לבפנים. וואלה. לטרוף את זה כמה שניות, ככה לערבב הכל ביחד, שהצהוב יישבר לנו. נראה לי זהו. שתי כפיות של תמצית וניל. פתחתי אחד חדש, ואחת, אופה לח כמה שמתי, ושתיים. איזה ריח ונילי. אני מה זה אוהבת בשמים שהם בריח וניל, וואו. לערבב. עכשיו מי צהוב, כמו שאתם רואים, זה הפך לצבע כזה חום טיפה. עכשיו ניקח את ה-150 מיל שמן שלנו ונשפוך. וואו. איזה מגניב לראות איך השמן עולה למעלה וכאילו נפרד מכל התערובת הזאת. תראו איזה קול. נערבב את זה. או, איזה ריח של שמן יש עכשיו. עברנו לשלב שמצריך קצת יותר כוחות. אני פחות אוהבת לעשות את זה, אבל צריך עכשיו ארבעה גזרים גדולים. כולם כאן קטנים. משום שהגזרים שלי באמת קטנים, אז אני אקח שישה גזרים ולא ארבעה. ואנחנו עכשיו נגרד אותם עם הדבר הזה. צריך להשתמש על החלק הזה. ואני אקח קרש חיתוך. לשטוף את כל הגזרים היטב. מוש מוש. קודם תקלפו את השכבה הראשונה, וגם אני אחתוך את החלק הזה וגם בצד השני. אני יכולה להתחיל לגרד את זה. אני פוחדת חלילה להיפצע, זה מה שנשאר, אז יש לי רעיון. בגלל שאני כן צריכה את זה, אני פשוט אחתוך את זה לחתיכות קטנות קטנות. אם אתם רוצים עוד ולוגים של מבשלים עם מיכל, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו משוך בגזר. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך גם שמאלה, לא יצא הגזר. וואי, איך גדלתי על הסיפור הזה. אוי, זה מאתגר. זה ממש עושה לי שרירים. מי אמר שלבשל זה לא כושר? ידעתי שזה לא ייקח לי 5 דקות, כי אני מצלמת תוך כדי ולוג, אבל חייבת להגיד שגם אם לא הייתי מצלמת ולוג, זה לא היה לוקח לי 5 דקות. לגרד את הגזר לוקח 10 דקות. לא שאכפת לי, כן? פשוט זה לא 5 דקות. וזה בטח לא הוגה לעצלנים. כי עצלן לא היה מגרד עכשיו שעה גזר. סיימתי, עכשיו, אני אוסיף את כל הגזר שלי לתוך התערובת. ואני מקווה שזה ייכנס כי זה מלא. ונראה לי הקערה הולכת להתפוצץ בחומרים. זה מספיק. איזה יופי! עכשיו אני צריכה להוסיף לכל זה כפית של קינמון, ככה כזה. אמא, לריח של קינמון, זה גם יכול להתאים לי לאיזה בושם. אחרי שהוספתי, אני רוצה להוסיף גם את האגוזי מלך שלנו, אבל קודם אני צריכה לגרוס אותם. אין לי פטיש, אולי אני אשתמש במערוך. כן! זה עובד נחמד מאוד. שוברת לזה את הצורה. פופה. יואו, האמת שלעבוד כאילו זה בצק זה הרבה יותר טוב. כן יצאו לי חתיכות טיפה גדולות, אבל זה בסדר, זה עדיין אכיל. ועכשיו אני אוסיף את זה לתערובת שלנו. עכשיו אני צריכה להוסיף גם את הכוס וחצי קמח שלנו, רק שאני רוצה קודם לנפות אותו, כי זה לא מנופה מראש. וואלה, לפני שאני אתחיל לנפות, אני אשים מעל את הכפית וחצי אבקת אפייה,
כפית, ככה על הכל, ועוד חצי, אפשר לומר ככה בערך. ועכשיו אני יכולה להתחיל לנפות את זה, זה ממש נראה כמו הר במדבר. אני יכולה עכשיו לערבב הכל ביחד. וואי, שזה ריח, מה זה טוב. והיופי שאין צורך במיקסר, שזה מעולה כאימא. כי אין לי מיקסר. אני, האמת חשבתי לקנות, כי אני שמה לב שאני אופה הרבה במטבח עוגות, וזה יהיה לי הרבה יותר קל. מצד שני, זה קצת מאבד את הקסם בזה שאני עושה הכל בעצמי, ואני לא נעזרת במכשירים שיעשו לי. אחרי שהעיסה שלנו מוכנה, בעיקרון סיימנו את כל התהליך הזה. עכשיו פשוט צריך לקחת תבנית. אמא. אז יש לי את התבנית הזאת משי-אין, שנראה לי עדיין לא השתמשתי בה. עכשיו אני אשמן את התבנית שלי, ככה שזה לא ידבק, שזה יעפה בטוסטר אובן. אבריש את השמן על כל התבנית. אני שופכת את זה לבפנים. אופה. וממש להוציא את כל החומר שנשאר. אני אוהבת עד הטיפה האחרונה, לא לבזבז בכלל חומר. אומייגאד, זה נוזל טיפה. עכשיו צריך פשוט להכניס את זה ל-180 מעלות, למשך 45 דקות, ונראה אם יצא לנו טוב. בתקווה שכן, כי זאת עוגת יום הולדת, וממש בניתי עליה. בינתיים אני אנצל את הזמן, ואני אקפל כביסה. I work hard each and every day. I get lost. יאללה, תקתקנו את זה. עכשיו אני אתלה כביסה חדשה. מדהים כמה דברים אפשר להספיק בזמן שמחכים למשהו שיהיה מוכן. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. והמשימה האחרונה שנשארה לי זה לנקות את כל הבלגן שעשיתי כאן, את כל הכלים, ולסדר את הכלים היבשים במקום. סיימתי את כל מטלות הבית, איזה כיף! וזה בדיוק עכשיו סיים, תזמון מושלם, תראו כמה זמן לקח לי לעשות הכל ביחד. תוך כדי שזה, אוה, תפח. לא תפח בטירוף, אבל בהחלט תפח כמו שצריך. יואו, איזה ריח מדהים! רק בוא ניקח קיסם ונבדוק אם זה באמת מוכן. נו. אופה. אני אדקור את זה, בוא נראה אם זה יבש. כן! לא, בעצם לא. עכשיו שדקרתי בצד השני, זה טיפה לרטוב. אני רואה שיש עדיין מקומות שזה עוד לא מוכן, אז אני אכניס את זה עוד טיפה לתנור. נשים את זה לעוד איזה 5 דקות בערך. האמת שבינתיים אני סופר רעבה, בא לי כבר לאכול ארוחת צהריים. אז אני אוכל את הפוקי, שלא סיימתי אותו אתמול. איך אני אוהבת פוקי! טיפה הוסיף לו טריאקי, כי הוא בטח התייבש טיפה מאתמול. האמת שזה נראה עדיין טוב, אבל אני אוהבת טריאקי. אז למה לא כשאפשר? בא לי גם קולה זירו. לאחרונה אני לוקחת רק קולה זירו, האמת שאני לא כזה מרגישה בהבדל. בקטנה מרגישים, לא יותר מדי, והאמת שזה טעים באותה מידה. לערבב הכל ביחד. שיקי שיקי היה דדה. בואו לאכול איתי. זהו, סופית, העוגה מוכנה. היא נראית מהמם. נתתי לזה זמן לשבת ככה, אתם יודעים, להפשיר קצת. שזה לא יהיה חם מדי, ואני רוצה לקשט את העוגה לכבוד ניקיטה, שזאת לא תהיה סתם עוגה, שזה יראו שזה עוגת יום הולדת. אז הזמנתי משי-אין כל מיני קישוטים כאלה לעוגה. איזה צבע אני אבחר לו? רוז גולד ורוד כזה? או זהב? אני חושבת שהוא יותר יאהב את הזהב. אז יאללה. אנבוקסינג. הפי ברסדיי. אני צריכה להרכיב את זה. יא, הצלחתי! כוכבים, לבבות, יהיה ממש יפה. זה נראה כמו פרחים. מגניב!
וואי, אימאלה, שלא יתפוצץ. איזה מגניב! על המסיבה! אימא, איך אני שונאת לנפח בלונים? אחרי זה אני מרגישה כזה באזור הזה של הלחיים, תחושה מוזרה כזאת ולא נעימה. אתם מכירים את ההרגשה הזאת? מהמם! אוקיי, ניקיטה אמר לי שהוא צריך להגיע כל רגע, אז בוא נתקתק את זה. אני אקשט עכשיו את ההוגה. עכשיו אני אוסיף את הדובדבן שבקצפת, הבלון שלנו. נשים אותו, הכי מאחור נתקע אותו, ממש ככה, וואו! איזה יפה! מה אתם אומרים, איך יצא לי, אהבתם, לא אהבתם, אני אשמח לשמוע. זה מדהים איך ההוגה השתדרגה בטירוף מהקישוטים האלה שהזמנתי. כאילו לא הייתי צריכה עכשיו עוד חומרים ולהתחיל לצייר וזה, בום, תקעתי את זה בהוגה וכבר זה נראה פנסי שמנסי. ויש לי הרגשה שניקיטה יאהב את זה, אני מה זה מחכה כבר שהוא יראה את זה. בוא לא נשכח לתקוע נר חנוכה. נשים לו נר אחד, לבן, זה יהיה מעולה. ואז הוא יוכל להביע משאלה, איזה כיף. לך לסלון. אני מסתירה לו את ההוגה. ניקיטה חזר מהעבודה, מהלימודים. תשב על הספה ותעצום עיניים. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לניקיטה. אתמול יום הולדת, אתמול יום הולדת. תודה. נראה יפה, כן. אהבת? כן. בוא נעשה טאמבנילי עם ההוגה. ממם. מוש מוש. רוצה לבקש משאלה? כן. ביקשת משאלה או לא כן, באמת? כן, ביקשתי. אז עכשיו את רוצה לחתוך לי חתיכה? כן. הופה. וואו, זה יצא מה זה טוב מבפנים. היא מלא. יאללה, מבחן הטעימה. אבל תגיד לי את האמת, אם זה לא טעים... לחיים. לחיים. כי אתמול אמרת לי, או שלשום, מתי זה היה? כי אם זה דוחה, אז משהו כזה. עכשיו אמרתי. גם מקודם. כי כבר הרעיון של זה כבר ישב אצלי כבר כמה ימים, סורי. ועוד לעשות את זה בבלוג. בכוונה בבלוג. טעים. טעים באמת? חשבתי שזה מגיל. נפלתי, אני כזה, מה זה עד כדי כך דוחה? כאילו זה כזה, הרגשתי שזה סבבה, זה טעים. זה מוכן? מוכן, קצת רטוב מבפנים. נכון. אולי זה כאילו קצת יתייבש כשזה יישב, את יודעת, במקרר וזה, זה כבר לא יהיה ככה. מתוק, אבל לא מדי. כזה בקטנה, כמו שצריך. זה כזה תוגה של גיל 28. מתוק, אבל לא מדי. תוגה של אנשים מבוגרים. אצלך נגיד, בגיל 28 הייתה הוגה מאוד ילדותית כזאת כביכול. של ברץ. אה, נכון, יו, נכון. וואי, עם הפרצופים שלך, זה היה מצחיק. זה האמת מזכיר לי קצת את ההוגות של אמא שלי. היא אוהבת להכין כזה הוגות של פירות, נגיד תפוחים וכאלה. רק שאמא שלי לא שמה סוכר. בכלל כאילו. ואז כאילו, אני בקושי מרגישה טעם. אני לא אוהבת את זה. אני אוהבת כאילו שיש סוכר. זה מתוק. כן, אני גם אוהב שזה כזה עם אגוזים. זה גם מאוד כאילו רך ואוורירי כזה, נכון? זה לא קשה לאכילה. כן, והאגוזים מאזנים את זה. הגזר מתוק והאגוזים מלוכים כאלה. תעשו, אני ממליצה. זהו בעיקרון. אני לא אצלם את היום בערב. זה כבר... היסטוריה. ניקיטה והחברים שלו. הם לא ירגישו בנוח מול ולוג. עכשיו ניקיטה ינוח לו, וגם אני. בערב נחגוג לו, עם כל החברים נרים לו.
למרות שניקיטה הכי לא בן אדם של מסיבות ולעשות איזה אירוע גדול, הוא כזה בכלל אמר לי, מיכל, אני לא רוצה לעשות כלום מיום הולדת שלי. אמרתי לו, מה? לא, חייב לעשות לך משהו. אז הוא אמר, לא, לא יודע, אין לי כוח, וכאילו ממש זרק את זה. אז אמרתי, מה, לפחות ניפגש עם החברים שלך, נעשה איזה משהו. נעשה משהו כזה צנוע, כי ניקיטה הוא בן אדם כזה צנוע. והברכה האמיתית... אל תחמיל, אל תחמיל. הברכה האמיתית, אני אגיד לו בפרטי, אני לא רוצה לצאת קיצ'ית מדי ולהגיד את זה כזה בבלוג, אבל אם כזה לפרוטוקול, אני אוהבת אותך. כאילו שלא ישתמע שלא. וזהו, במזל טוב, שתגשים את כל החלומות שלך, שתלך בדרך צלחה, שתזכה לאושר, בריאות, הצלחה, כושר, מושר, נושר, דושר, סבבה. בלי דושר. בלי דושר. מה זה דושר? זה ההפך מבושר, נושר, כושר. טוב, זהו, אז תאכלו מזל טוב לניקיטה, תרימו לו קצת. הוא הולך לקרוא את התגובות שלכם, כי אני חייבתי אותו. ושיהיה לכם יום נפלא, ו... אל תשכחו לחייך. ביי, יוש. I've lived life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I'ma be fine.